רבי אלעזר בנו של רבי שמעון רואה נחש גדול ביותר, והנחש היה רץ מהר. אמר רבי אלעזר לנחש, אני גוזר עליך שתעמוד ותחזור לפה. הנחש פחד מרבי אלעזר, חזר הנחש לרבי אלעזר. אמר לו רבי אלעזר, לאן אתה הולך נחש? אמר הנחש לרבי אלעזר, היה איזה יהודי שנכתב עליו שאני אקיש אותו וימות. אבל הוא עשה תשובה, הוא עשה תשובה, השם סלח לו, הקדוש ברוך הוא אמר לי לא ללכת להרוג אותו, אבל שלחו אותי לעשות רע, אני חייב ללכת לעשות רע. בכיתי לשם, השם שלחת אותי להרוג אדם, סלחת לו, אבל מה איתי, אני רוצה לעשות משהו. אמר לו השם, אמרו לו מהשמיים, יש איזה גוי, שהגוי הזה צייר יהודי תמיד. וכך מספר הזוהר, היה איזה יהודי שהלך בדרך, והיה לו בכיס הרבה כסף. בא הגוי הזה, היכה אותו מכות קשות ולקח לו את הכסף. והנחש הזה הלך להקיש את אותו גוי ולהרוג אותו. מי היה אותו אדם? הזוהר הקדוש מספר ואומר, אותו אדם היה אדם פשוט שהיה לו בכיס כסף, שהיה שייך מהכסף הזה לפרנס את אבא שלו ואימא שלו המבוגרים, וחצי שני של הכסף היה כסף של יהודי שהיה בשביל לחתן את ביתו. מתי שהגוי הזה הכה אותו ולקח לו את הכסף, אומר הזוהר הקדוש, מה עשה אותו אדם? הוא לא בחר, לקחו לי כסף, מה אני אעשה, מה אני לא אעשה. אותו אדם התחיל לבכות ולומר, ריבונו של עולם, הכסף שהיה לי היה שייך לפרנס את אבא ואמא שלי. אין להם כסף, הם סכנים. אם לא יהיה לי מי יפרנס אותם. התחיל לבכות על אבי ועל אמו, שאין לו איך לפרנס אותם. אחרי כן המשיך לבכות על מי? לבכות על אותו יהודי שזה הכסף לחתן את ביתו. אפילו שהוא לא היה חייב לו, והיה שומר חינם. שומר חינם פתור על כזה דבר. אבל הוא בחר בשביל היהודי שאין לו לחתן עכשיו את ביתו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח את הנחש להקיש את אותו גוי לבלעזר, הלך לקח את הכסף והחזיר אותו לאותו יהודי. אחרי המוסר אומרים פה יסוד גדול, נאבד לך משהו, לקחו לך משהו, אם תבכה ותאמר לשם לקחו לי את הפרנסה, אולי זה יעזור, אולי לא, כי אם אתה בוכה על עצמך יש לך אולי הרבה אבונות שהתפילה שלך לא תעזור לך. אבל אם תבכה ותאמר, ריבונו של עולם, אין לי פרנסה, איך אני אתן צדקה? איך אני אקנה תפילים חדשים? איך אני אשמור שבת ואני אעשה שבת מכובדת זכרי וענווהו? אין לי. אם תבכה לשם לא על עצמך, על רצון השם ועל כבוד שמיים, יעזרו לך מהשמיים. אם תבכה ותבקש לעצמך בשביל עצמך, לא בטוח שיתנו לך. אבל אם תקשור את הכאב שלך לכבוד שמיים, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך. יש לך חיסרון בפרנסה, אל תבכה השם חסר לי פרנסה, איך אני אחיה, מה אני אחיה, איך אני אפרנס את ילדיי, איך אני אפרנס את משפחתי. תבכה בצורה אחרת, תבכה ותאמר ריבונו של עולם, איך אני אעשה שבת, איך אני אקנה תפילים לבן שלי מהודרים, איך אני אקנה את רוב נאה, איך אני אעשה מעשים טובים. מתי שתקשור את הכאב שלך למצוות, הקדוש ברוך הוא יסייע לך. אם תקשור את הכאב שלך לעצמך, לא בטוח שיש לך מספיק זכויות שהשם יסייע לך. כל מה שאדם מבקש, תקשור את זה לכבוד שמיים. תקשור את זה לשליחות קודשה וריחו. אם אתה קושר את זה לשליחות קודשה וריחו, ודאי יענו לך מהשמיים. כמה בעיות יש לאדם. האדם לא יודע איך לבקש מהשם. האדם לא יודע איך לבקש מריבון העולמי. אם אתה לא יודע איך לבקש מהשם, איך יענו לך? האדם צריך גם בתפילה לדעת איך לבקש מהקדוש ברוך הוא. תבקש לכבוד שמיים, אל תבקש לכבוד עצמך. לכבוד עצמך אולי לא מגיע לך. לכבוד שמיים, בטוח הקדוש ברוך הוא יעזור לך, הקדוש ברוך הוא יסייע לך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את כל הטוב. אדם צריך להקפיד בכל דרכיו גם בתפילות. אדם צריך להיזהר בתפילה. כתוב באחד המדרשים, עד כמה אדם צריך להיזהר בתפילה? גם מתי שאתה מתפלל, תיזהר איך אתה מתפלל. ובא מאחד המדרשים, היה אדם חסיד שהלך במדבר, והיה לו חם וקשה לו והליכה קשה. אמר אותו חסיד ואמר, ריבונו של עולם, תעזור לי שיהיה לי חמור. ככה הוא התפלל השם. עבר כמה שעות של הליכה קשה, פתאום עבר שם איזה מלך גדול, ו...
והחמור שלו ילד חמור. הוא רצה שהחמור הקטן ימות, קרא לאותו חסיד ואמר לו, תרים את החמור על הכתפיים הדעים. אותו אדם היה בצער. למה? גם אני קשה ללכת בחום, בקושי, ועוד אני נענש להרים חמור על הגב הדעיר. בא לרב שלו ואמר לו, רבי, למה נענשתי כך? אמר לו הרב, גם מתי שמתפללים, צריך לדעת איך מתפללים. מה ביקשת חמור? לא ביקשת חמור שאני אלך עליו בקלות עד העיר. ביקשת חמור, מה השם נתן לך חמור? שתרים על הגב עד העיר. כך בן אדם צריך לדעת. גם בתפילה, מתי שאתה מתפלל, האדם צריך לדעת איך הוא מתפלל. אם תבקש חמור, השם ייתן לך, אבל הרים אותו על הגב. לפעמים אדם אומר פרנסה, פרנסה בשביל מה? שיבוא לך גם בעיות ולקושי תוכל לשלם בפרנסה את הבעיות? לא. אדם, אנחנו מתפעלים בתפילה של יום כיפור, ריבונו שאבינו מלכנו, תן לנו לחם לפי הטף לשובע. תן לנו הקדוש ברוך הוא מה שצריכים לשובע, שנשבע בזה. לא שיהיה לנו דברים ואחר כך לא נדע איך להתמודד איתם, לא שיהיה לנו דברים ואחר כן הצרות והבעיות שיהיו ממנם, יהיו יותר קשים. לפי הטף לשובע, מה שצריך, נשבע לחם ונהיה טובים, ולא חס ושלום שיהיה, ויבוא עם זה הבעיות. אדם כל מה שמבקש מהשם, יבקש בחוכמה ובתבונה מהקדוש ברוך הוא, שהשם ייתן לו בתבונה. מוזק עינינו למימיר אבו חציר היה מקפיא. כל הזמן, מתי שהיה מתפלל, היה מבקש, היה מדבר, היה אומר, ריבונו של עולם, אל תיקח את המילים שלנו, שאנחנו אנשים חכמים, אתה תפרש אותם איך שטוב, אין לנו דעת, אין לנו חוכמה, אין לנו כלום. אתה תפרש את הכל לטוב ביותר בשבילנו. וכך אמרנו, שלמה המלך מתי שגמר לבנות את בית המקדש, אמר שלמה המלך ואמר, ריבונו של עולם, הבית הזה זה בית המקדש, זה המקום הקדוש ביותר, אין זה בית אלוקים וזה שער השמיים, זה השער של השמיים. אמר שלמה המלך ואמר, ריבונו של עולם, בבקשה, בבית הזה בבית המקדש, כל יהודי שיבוא להתפלל לפניך, אל תקבל כל תפילה. יש הרבה תפילות. אדם מתפלל, ריבונו של עולם, אני רוצה פרנסה, אולי אם יהיה לך פרנסה, יהיה לך בעיה אחרת, אז הפרנסה לא טובה לך. השם, שלמה המלך אמר לשם, ריבונו של עולם תבדוק, אם לאדם הזה טוב פרנסה, תיתן לו פרנסה. אם הוא מבקש פרנסה והיא לא טובה לו פרנסה, אל תיתן לאדם הזה פרנסה. ריבונו של עולם, אל תיתן פרנסה למי שהפרנסה לא לטובתו. לפעמים האדם רוצה להתחתן עם אישה והיא לא המזל שלו. תמיד אנחנו מספרים סיפור שאנחנו היינו עדים לסיפור הזה. היה איזה אדם שהיה שכן של רבי מאיר אבו חצירה, והיה בא לרבי מאיר כל יום בוכה. יש פה אישה, אני רוצה להתחתן איתה, והיה בוכה דמעות, רוצה להתחתן איתה. והאישה לא רצתה, והיה שולח לה דורון ומתנות ודברים, היא לא רצתה. אחרי הרבה חודשים התרצתה והתחתנה איתו. אחרי חודש ימים או כמה זמן מהחתונה, פתאום באו לרבי מאיר ואמרו לו, אדם עשה תאונה ומת. רבי מאיר אבו חצירה אמר, הוא פושע, הוא עשה את זה לעצמו. לפעמים השם לא רוצה לתת לך דבר, אל תלחץ אותו. ברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצם עמה. מהפירוש ברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצם עמה? מתי שהשם נותן לאדם משהו מהשם בלי ללחוץ את השם, השם לא לוקח משהו תמורתו. אבל מתי שאתה לוחץ את השם לתת לך משהו, השם נותן לך משהו ולוקח משהו אחר תמורתו. מה הפירוש של הדברים? הרבה פעמים רואים אדם אין לו ילדים, והוא בוכה ומתפלל ובוכה ומתפלל, בסוף זוכה לבנים, אבל מה קורה לו מיד? לאבד את הפרנסה. לפעמים רואים אנשים אין להם פרנסה, והם רצים, נלחמים, משיגים פרנסה, מה קורה להם אחרי כן? מתגרשים, נחרב להם בבית. אדם אין לו דבר, הוא לוחץ לקבל דבר, ולוקחים לו דבר. ככה זה העולם. כולנו נבראנו לעולם הזה, להיות לנו עם רמה של שמחה, רמה...